אולימפיאדת לונדון אמנם הסתיימה, אבל במרכז המבקרים של החוויה האולימפית באדר יוסף תוכלו למשוך את החוויה עוד קצת. סיור הסובב בין חמישה אולמות מציג בפני המבקרים את ההיסטוריה של האולימפיאדה ואת הרגעים הגדולים בה. גלי, אז מה אפשר לראות שם? בעצם הסיור, כמו שאמרת, הוא מתקיים בחמישה אולמות, שבהם רואים מסביב, את עומדת באמצע אולם, ומסביב מוקרנים סרטים. באולם הראשון, הרגעים הגדולים של האולימפיאדות, באולם השני, ההיסטוריה של האולימפיאדה, וכן הלאה וכן הלאה. כשבאולם האחרון יש איזושהי פעילות קטנה כזאת, שבה הילדים יכולים לנסות, למשל, מכשירים שמודדים את הכוח המתפרץ שלהם, את הסיבולת וכולי. מאוד נחמד. מאוד מרגש, אני פשוט בכיתי שם כל הזמן. בסרטונים שהם מציגים. בסרטונים שמציגים את כל הרגעים ההיסטוריים, ואת כל הרצים, קטועי הרגליים, והרוכבות אופניים האנורקטיות, ובאמת רגעים מאוד מאוד מרגשים. הדבר היחיד שחסר שם זה קצת יותר פעילות גופנית לילדים, כי הילדים בעצם רואים את כל הדברים האלה, וזה המון המון פורפליי, והם מתים לזוז. הם לא יכולים כל כך לזוז שם. אוקיי. זה הדבר היחיד שחסר. אז בואי ניתן להם ציון מ-1 עד 5. 4, רק בגלל העניין הזה שקצת יותר תזוזה לילדים, הייתה עושה עוד יותר טוב. אוקיי, החוויה האולימפית, 4 במדד החופש, תהנו.